קובי. לא, כי לפעמים הוא מעביר לי איתו שזה... מה, אתה לא את הוידאו? מה, צ'לסי ניצחו, אה? לא. אדום. ומה כדור? הוא מצא את האבטיח יותר דק? לפחות יש שם תשעים. שהאבטיחים עוד יקרים. לא הבנתי. מה? הוא אמר שהוא אמר היינו, כן, אח שלי לא, אני צריך. זה מה ששאלתי לו אותם. שמע, היה לי מוטיבציה סין היום, עד שראיתי את הקבוצות, הם הולכים לקרון לכולם את התחת, אחי, אין לנו בית. שום ראיתי את הקבוצות, ראיתי את הקבוצות. הוא אומר לי שהוא לא חושב שזה ככה. אמרתי לו, חכה ותראה. אני וגילי, טלפתיה חיים שלי. כאילו אני והוא באגף, כאילו זה... ביי ביי לכולם. ביי ביי לכולם. יש לנו את התוכות. לא הבנתי, הם שיחקו משחק אחד בליטל והחזירו עוד פעם אותנו. מה משחק אחד? אני אומר, כן. לא, דורון אחרי זה. מה הוא רוצה? הוא משחק. במשחק הקודם דורון אמר לי, בוא נתחלף עכשיו איזה. מה זה משנה? מה אתה מצפה? מה אתה מצפה? רגע, שבוע שעבר. יואו. אני אומר לך, התקלחתי לפני? לפני? כן, לפני כדורגל? לפני. מי עושה דבר כזה? איכשהו זה עובד. קיצור, אני אומר לך, היה לי בשבוע, אחד הטובים שהיו לי. אני אומר לך. ככה מתחילות אמונות טפלות. כן. לא, אבל גם בתחושה כאילו הרגשתי... לפני שבוע לבשתי את הקחפן עם הקרע בביצה, היה לי את השבוע הכי טוב. זה 1-1. מה? לא מאמין שהוא לקח את זה. וואו. היה בעיטה נוראה בכלל, אגב, לא מספיק את זה. פיני נויר, כן, היה איתי. כן, חדש. הצעתי אותה לעשות צעד, ואז... לא, היא הייתה טובה, אבל היא לא מספיק חזקה. אם היא הייתה יותר חזקה, זה גול. גול. שלא כובש ספק. יאללה, בואו חברים, עכשיו זהו. היידה אפי מוטיבציה. יאללה.